אז מוקו חברים, ברוכים הבאים להיטמן 2. אז אחרי שסיימנו את הסדרה המקורית, ובסדרה הזאת ראיתם את כל השלבים, את כל המטרות, ובעצם כאילו עברנו את המשחק, עכשיו הגיע הזמן לחזור אחורה, לעשות עוד הפעם את כל המשימות ואת כל השלבים, אבל הפעם לעשות את זה בדרכים אחרות, בהריגות שונות. עכשיו, אם אני אכנס פה לאינטל, אני אכנס למישן סטוריס. אגב, אנחנו עכשיו בשלב של מיאמי, ואני הולך לבחור הפעם משימת סיפור אחרת. כפי שאתם רואים, יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6 משימות סיפור, שמתוך השש האלה עשינו רק 2. בעצם עשינו את האינטרוונוס, שבעצם רצחנו את סיירה נוקס על ידי רעל שהזרקנו לה כשהיינו מחופשים לרופא, ואת אבא שלה רצחנו על ידי זה ששמנו את התמונה שלו בתוך הרובוט הזה ופשוט הרג אותו. בסרטון של היום אני הולך לרצוח את סיירה נוקס. עכשיו, לפני שאני אעשה פולו ואנחנו נתחיל את המשימה, אני רוצה רק לידע אתכם שהסרטון של היטמן 2, הסרט, שכבר תכננתי לעשות אותו עוד הרבה לפני שהתחלנו לעשות את הסדרה עצמה, הוא כבר מוקלט, סרטון שכבר הקלטתי אותו. כל מה שנשאר לעשות זה רק לתרגם אותו, וזה משהו שלוקח לי הרבה מאוד זמן לעשות. אז אני יודע שהבטחתי לכם את הסרטון הזה והוא כבר בעבודה. אני מאמין שבעוד שבוע, שבועיים מקסימום, אני אשחרר את הסרטון הזה. זה בערך הולך להיות סרטון של איזה 20 עד 25 דקות, וכמובן שבסרטון הזה אני מראה לכם את כל הקטעי סרט, ואני גם אתרגם לכם אותם. זה משהו שלא עשיתי בסדרה המקורית. וזהו חברים, אז בואו ניכנס למשימה שלנו ונתחיל לשחק. בואו נעשה פולו. עכשיו, אנחנו הולכים להיכנס פה לבפנים. הבחורצ'יק הזה הולך בעצם לבדוק אותנו. קדימה, לחצתי על X. בעצם אני לא לקחתי שום דבר עליי. לקחתי לוקפיק למקרה חירום, למרות שאני לא חושב שאני צריך אותו כאן. לקחתי קוין וזהו, אני חושב. עכשיו, למזלי, אני יודע בדיוק איפה נמצא פלמינגו, כי נתקלתי בו בסדרה המקורית שעשינו. למרות שזה לא הכי משנה, כי יש לנו פה סימון בעצם לאיפה ללכת. עכשיו, הפלמינגו, הוא נמצא קומה אחת מתחתינו, שזה בעצם אמור להיות כאן. כן, הנה בדיוק כאן. עכשיו, צילמו אותנו במצלמה, שזה לא נורא. זה בעצם הבחורצ'יק שאנחנו צריכים כנראה לא להרוג אותו. בינתיים אני מקשיב למה שהוא אומר. No evidence. Bye-bye money. I don't know. I need to figure something out. I'll talk soon. Okay, what is the F1? A disgruntled Kronstadt employee has acquired some dirt on Sierra Knox and intends on blackmailing her. Disguised as one of the racing mascots, he plans to meet Sierra by the old motel. Well, I always did feel that pink was your color, 47. Hmm. אוקיי, אז הבחורצ'יק הזה הוא כנראה, אני חושב שהוא סוחר סמים, אני לא ממש יודע, אבל מה שכן, הוא גנב את התחפושת מבן אדם אחר, אז זה לא באמת התחפושת שלו. עכשיו, רשום לי find the blackmailing mascot keys, אני צריך למצוא מפתחות שהם נמצאים פה, ממש לידי. רגע, מה הוא רוצה? Guy's crazy and I don't dare go over there, but you look pretty tough. Please. Okay, בואו נביא לו את המפתחות שלו. אגב, הבחורצ'יק הזה פה, שעל הרצפה, זה בעצם הבחורצ'יק נראה לי שהוא גנב ממנו את התחפושת. לפחות ככה אני הבנתי. בואו נעשה ככה, פיק אפ. Locate the mascot old one.
זה נראה לי בחנייה. זה אמור להיות פה איפשהו. הוא שואל אותי על המפתחות, אני לא יודע אם להביא לו? לא, קודם כל, לפני שאני אביא לו את המפתחות, נראה לי אני צריך להגיע לרכב שלו, אני לא יודע למה. אולי יש משהו ברכב שלו שאני אמור לקחת? Use electronic car key. אוקיי. הייתי צריך ללחוץ על הכפתור וזהו. טוב, בואו ניכנס לכאן, בואו נעשה open. פיקאפ, מה זה? אבידנס? אוקיי, בואו נעשה קלוז. בעצם אני חושב שמצאתי איזשהו מידע מפליל על סיירה נוקס הזאתי. עכשיו רשום לי disguise yourself as the mascot. זאת אומרת אני אמור כאילו להוריד אותו ולקחת את הבגדים שלו. הקטע שהוא מחכה למפתחות, אני כנראה צריך להביא לו את המפתחות. אגב חכו שנייה, נראה לי יש פה מצלמה איפשהו, לא? הייתי כמעט בטוח שיש פה מצלמה. כי אם לא, אני יכול כאילו להוריד אותו כזה ולשים את הגופה שלו איפשהו כאן. טוב, בואו קודם כל נביא לו את המפתחות שלו. Oh man, you're a real lifesaver. Thank you. כן, עכשיו השאלה היא לאיפה הוא, כאילו אני לא יודע איפה אני אמור כאילו להוריד אותו, אתם מבינים? אני יודע איפה אני יכול להוריד אותו. אוקיי, מצאתי איפה אני יכול לשים את הגופה שלו. קודם כל אני אתחפש, עכשיו אני צריך לפעול מהר כי אני לא יודע אם יש פה אנשים. למזלי אין פה מצלמה. אני יכול לזרוק אותו כאן בתוך הפח הזה. יופי, מעולה. הקטע שלמה לא הורדתי עוד, לא הורדתי אותו עוד לפני, כי חשבתי שיש פה מצלמה. אני זוכר שכשעברתי פה אז נתקלתי באיזושהי מצלמה שכרגע אני פשוט לא מוצא אותה. Locate the meeting area and play the part. אוקיי, קודם כל אני אקח עליי את המפתח, אני לא רוצה להחזיק את המפתחות למרות שזה לא משנה. זה נראה לי נמצא בצד השני. או רגע, בחוץ כזה יכול לזהות אותי. אז אני אנסה לצאת מכאן וללכת כל הדרך, אני מקווה שאני לא עושה סיבוב. Sierra will be coming off the track any time now. טוב, אני צריך למהר חברים, כי סיירה בדיוק סיימה את את המרות שלה. אז אני צריך להגיע בזמן לשם ולפגוש אותה. עכשיו, עוד משהו שאני הולך לעשות בסרטונים האלה עכשיו של היטמן. אני אנסה לעבור את המשימות כמה שיותר מהר. שזה יהיה כאילו סוג של כמו ספיד רן כזה, אם תקראו לזה ככה, אני לא יודע בדיוק איך קוראים לזה. רגע, מה זה? Unlock door. למזל יש לי את הפיקלוק. מקווה שאני יכול להיות פה בכלל. אני לא יודע לאיפה אני הולך. אני אנסה לעבור מכאן, אני מקווה שאני בדרך, אני לא יודע איפה אני בכלל הולך, נגיד לכם את האמת. הייתי צריך לעבור כאן, באזור של ה-VIP נראה לי. הנה, עכשיו אני נראה לי יכול לפגוש אותה. אני סתם עשיתי כאילו סיבוב. זה הקטע כאילו. או שיט.
רגע, אני לא אמור להיות פה בכלל. רשום לי טרספסינג. הקטע, וואי, כולם יכולים פה לצעוק עליי כזה סוג של... פשוט השאלה היא, אני לא יודע איך אני... או שיט, רגע. אני יכול לעבור מכאן? מה? יש פה עוד אחד... אומייגאד, יש פה עוד אחד שמחופש לפלמינגו כמוני. איזה מוזר זה. אוקיי, מה עכשיו? אני אמור להיכנס כאילו? יש עוד דוקימנטס? אני לא יודע אם אני אמור לעשות את זה. Really brings out your eyes. Miss Knox informed me you'd be here. She asked to make sure you brought the documents. So, did you bring the documents? I have the papers right here. Excellent. Sia Knox check-up. זה לא מעניין. Come on in. Have a seat or something. I'll let Miss Knox know you're here. So far so good, 47. אוקיי, אז אני כן במקום הנכון. Meeting is headed. There's a guy here wearing... Mission story... Mission... רגע, לא הבנתי. Mission story completed? אוקיי, אז מה, כאילו נשאר לי רק... Miss Knox is on her way. Grab a seat somewhere, she'll be here as soon as she can. זהו, נשאר לי רק פשוט לרצוח אותה. שאני לא יודע איך אני אעשה את זה. אני אבדוק לאיפה היא הולכת וכאלה. כשאני אמצא איזשהו מקום שקט, שאין בו מצלמות. ואין בו אנשים, אז שם אני אקח את הסיכון ואני ארצח אותה. טוב, הנה היא מתקרבת נראה לי. אני חושב שהיא בדרך לכאן. אז מה שבאתי להגיד מקודם, מה שהתחלתי להגיד מקודם יותר נכון, שאת הסרטונים עכשיו, אני אנסה לעשות אותם כמה שיותר קצרים. בעצם אני לא כל כך אמור להראות לכם את כל הסיפור והכל כי כבר סיימנו את המשחק. אז הנה היא פה, אני רואה שהיא באה. אז כעיקרון, אני אנסה לעשות את הסרטונים האלה כמה שיותר מהר. וכמובן, אם נחזור לסטורי מישנס, אז את כל המשימות האחרות אני גם אעשה אותם. כמובן שאני לא אעשה אותם אחד אחרי השני. אז אנחנו נקפוץ נגיד בפרק הבא לאיזשהו משימה אחרת, באיזשהו שלב אחר. ואז עוד הפעם נחזור לכאן, וככה הלאה וככה הלאה. זה פשוט התכנון שלי כרגע ל... סרטונים של היטמן שאני אעשה עכשיו. So, Mr. I never did catch your name. Names are for friends. Very well. Straight to the point in all business. Walk with me. Where are we going? Don't worry. What am I going to do? Kill you in broad daylight. I just want a bit of privacy here. Not about to do sensitive business like this in front of an audience. Good idea. אוקיי, אז היא אמרה שהיא רוצה קצת פרטיות שנוכל לדבר על ביזנס. הקטע שהשתי השומרי ראש האלה באים באים איתה כאילו. You claimed to have somehow found internal reports that show Kronstadt's involvement in the Tungan Valley massacre. Sounds about right. Let's be clear. You and I are not having this meeting because my father doesn't need to know about this. It's just another undesired distraction. I don't care if the information is true or false. I don't care if it mentions moving money from the Nexus project into Tungan Valley damage control. as you claimed in your correspondence. I do care about protecting my father, which is why you and I are now here. I see. Leave me alone for a few minutes, guys. Sure thing, Miss Knox. Oh, Yofi? If you need us, just call. We're right around the corner. So here's the deal. You hand over the documents and leave, and that's the end of it. And you will do that now. אבל רגע, איך אני רוצח אותה? רגע, מה יש פה למטה? אני יכול לזרוק אותה אולי לשם? טוב, בואו ניתן לה את זה רגע. So here are the two possible outcomes of this meeting. One, you will leave this place and this country for good, and that will be the end of it. Everyone lives happily ever after. או רגע, הנה. הנה היא. You don't choose option one. Someone die. פוש. או מיי גונס חברים. אוקיי, הגיע הזמן לברוח. Next up, Robert Knox. אוקיי. Oh my god.
הרגנו אותה על ידי זה שפשוט זרקת אותה לתוך הביוב. איזו הריגה, אני ממש אהבתי חברים. אני לא אשקר. כרגע אני רוצה פשוט לברוח מהמקום. למרות שאני לא יודע אם כאילו ימצאו את הגופה שלה כי היא למטה שם. אבל עדיף לי לא להתבלט יותר מדי. אני אגיע רגע פה למטה, כי נראה לי זה אזור שהוא קצת בעייתי, כי ראיתי איזה שומר שהיה לו נקודה על הראש, אז אני לא רוצה טיפה להתעסק איתו. בוא נרד למטה, פה גם אין מצלמות, סבבה לגמרי. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום. רצחנו בעצם את סיירה נוקס על ידי זה שזרקנו אותה לביוב נראה לי, משהו כזה. בזמן שאנחנו לבושים בתחפושת ממש ממש מטומטמת של פלמינגו. אבל זו הייתה אחלה של משימה. אז זהו חברים, סיימנו להיום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.